הפעם כמאמן הקבוצה שערכה הערב ללא קהל את הפועל נוף הגליל למשחק תחתית לוהט. אז האוהדים לא הגיעו, אבל דאגו להעביר לשחקנים את החשיבות עם שלט שנתלה ביציע. נוף הגליל שהייתה עסוקה בחלון העברות עם לא פחות מ-10 החתמות, כמעט כבשה מוקדם, אבל ניצן עדף את הנגיחה של אזולאי. 14 דקות כמאמן ביתר הספיקו לאבוקסיס ולספוג כרטיס צהוב, אגב, במשחקו האחרון כשחקן ביתר, לפני 21 שנים הוא גם מוצב. מיד אחר כך ביתר הגיע להזדמנות מעניינת כשהבעיטה של רוטמן נמצא את אמבר למתוח איברים. בסיבוב הראשון נוף הגליל חגגה ניצחון דרמטי על ביתר בתוספת הזמן, חלמה להפתיע גם הפעם, כשבמקרה הזה מוזי נעצר אצל ניצן. דקה 39, פנים מוכרות, חזרו לליגה, שלום לג'ון אוגו, זכה בשלוש אליפויות עם הפועל באר שבע, והוא החליף את ניר לקס שנפצע. רגע לפני ההפסקה, ביתר קיבלה הזדמנות לכבוש בניגוד למהלך המשחק, שוב מצא את לקאו בתוך הרחבה, אבל הסיומת הייתה מאכזבת. 0-0, אחרי 45 דקות קצביות בטדי. עם פתיחת המחצית השנייה, מיכאל אוחנה החליף את לקאו, ותוך 2 דקות הוא כמעט מצא את הרשת. אבל בסיומו של המבצע האישי היפה, הוא רק הרים את המשקל. ירושלמים פתחו את המחצית השנייה בסערה, אחרי 3 דקות אוחנה מצא את בואצ'י, ואמבר מנה שער בטוח עם עדיפה גדולה. מיד אחר כך הגיע התור של נוף הגליל, להגיע למצב פורץ. מר כהן השאיר את עומר פדידה באחד על אחד מול ניצן, פעם שער ביתר היה זה שמנה שער. ביתר עם ניצחון בודד ב-11 המשחקים האחרונים, וגם זה היה ניצחון טכני בדרבי. הייתה מאוד נחושה לחזור לחייך, שועה נשאר לבד מול אמבר, אבל פספס את המסגרת. באמת מסירה יפה של אוחנה והחמצה ענקית של שועה. אז נוף הגליל שברה ערב שיא עונתי של 21 בעיטות לשער. טעות של קריאף כמעט הסתיימה בגול של פדידה. אבל ניצן עדף בקושי רב את הבעיטה של הרכש מחדרה. ואז תראו מה קרה בתוספת הזמן, מהלך שמסמל את המשחק כולו. מצד אחד קיזיטו החמיץ, בצד השני ביתר טסה קדימה להתקפה. טעות קשה של אזולאי אפשרה להסלבנג לרוץ כל הדרך כמו שער, אבל איכשהו הוא גלגל את זה החוצה. מצב בלתי נתפסת, וגם יוסי אבוקסיס כבר הרגיש את 3 נקודות. נגמר עם 0-0, אבל זה היה משחק די משוגע ומלא באירועים. ביתר מפספסת ניצחון בבכורה של אבוקסיס ומשלימה בדיוק 3 חודשים בלי ניצחון על הדשא. אני אשקר אם אני אגיד שלא התרגשתי, כי זה באמת מקום שהייתי פה לפני הרבה שנים, הרבה שנים. וזהו, בסך הכל, אם נגיע במשחק, אני חושב שהיה פה משחק משוגע. זה 0-0 הכי מטורף שהיה אולי השנה. יש פה חוסר ביטחון לשחקנים, אחרי שסיבוב שלם אתה לא מנצח, יותר מסיבוב בעצם. אז אני חושב שזה מאוד מדאיג. אני לא זוכר את עצמי שייך ל-0-0 כזה. לשני הצדדים. אבל ממשיכים, עובדים קשה ומשחקים את הכדורגל שלנו. אנחנו נגיע בסוף לענת שאנחנו צריכים, כי המועדון הולך בכיוון נכון. יוסי הכניס בנו רוח חדשה. אנחנו מרגישים שאנחנו מוצאים את דרך חדשה, ויש תקווה גדולה מאוד. אנחנו מאוד מאוד מאמינים בו. זהו, אני חושב שראינו, קבוצת כדורגל היום, בניגוד למחזורים האחרונים. כרגע נמצא במקום, במועדון גדול, בתקופה פחות טובה, ויש לנו מטרה אחת, וזה באמת לעזור לקבוצה להישאר בליגה.